שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-24 לדצמבר 2015. גם היום כמו אתמול הוא יום רגיש. הירח עדיין בתאומים, הרבה מחשבות, הרבה מילים, מהירות, אבל יש גם המון רגישות באוויר. עכשיו תראו, יש שתי השפעות בשמיים, אחת מאוד מאוד חיובית ומאוד מאוד נעימה, ונוס עושה בשישית ליופיטר, באמת השפעה שיכולה לעשות לנו כיף עם אנשים מסביבנו, עם אנשים שאנחנו אוהבים, עם חוויות משותפות, עם הנאה, עם סיפוק. הירח לעומת זאת, שמדבר הרבה על הצד הרגשי שלנו, עושה היום זוויות שטיפה יותר קשה לנו איתם. קודם כל הוא מרובה לקירון, שזה אומר שאנחנו מאוד מאוד בקשר עם נקודות כואבות בתוכנו. אנחנו יכולים גם לפגוש אותם באנשים אחרים סביבנו, ואנחנו צריכים להתמודד עם הכאב הזה ולגדול ממנו. התקשורת שלנו היא מאוד מאוד עדינה היום, אנחנו צריכים לשים לב מה אנחנו אומרים ומה אנחנו לא אומרים, כפי שאמרתי לכם כבר בימים האחרונים. אנחנו צריכים גם לשים לב שאנחנו לא אגוצנטרים מדי היום, שאנחנו לא רוצים דברים יותר מדי על חשבון אחרים, או בלי להתחשב באחרים. אבל בערב כל זה נרגע עם זווית משולשת למרס, שמכניסה יופי של זרימה אנרגטית לתוך החיים שלנו, והרבה התקדמות קדימה ויעילות, וגם סוג של ביטחון עצמי שהיה חסר לנו קצת ביום וחצי האחרונים. היא מחזירה את הביטחון העצמי הזה לתוכנו, ואנחנו עדיין רגישים, אבל כבר אנחנו רואים את הקצה של ההשפעות האלה. אז שיהיה לנו יום מוצלח, ותנסו ללכת לצד היופטריאני ונוסיאני, ופחות לצד המרסיאלי קירון. אוקיי? זה לא רע להיות בקשר עם נקודות שכואבות לנו בפנים. שאלה זה מה אתם עושים איתם. תודה שהקשבתם. נתראה מחר. להתראות.